הדילמה שאנחנו חקרנו היא האם צה"ל צריך להיות צבא עם או צבא מקצועי. הדילמה האזרחית סביב גיוס חובה נובעת מהצורך לאזן בין הערכים של שוויון, דמוקרטיה וביטחון לאומי. הדילמה בנוגע למודל מתאים לצה"ל, צבא עם או צבא מקצועי, התחיל בשנת 1947. תחילה, בארץ ישראל פעלו מחתרות עבריות שמטרתן הייתה הגנה על היישוב היהודי בפני ערבי ארץ ישראל והתנגדות לשלטון הזר, ולאחר מכן יהיה צריך למצוא מודל מתאים למדינת ישראל. מודל צבא העם הוא מודל של גיוס צבאי המחייב גיוס חובה של כל האוכלוסייה הזכאית לשירות, ללא קשר למוצא, דת או מעמד חברתי או כלכלי. המודל נועד ליצור צבא גדול וחזק, המורכב מאנשים מכל חלקי החברה. אלטרנטיבה אחת היא מודל צבא מקצועי. צבא מקצועי הוא צבא שבסיסו על מתנדבים שרוכשים את המיומנות שלהם. המדינה מתייחסת לחיילים כשרים. מודל זה יוצר מצב של יתרון הדדי, מוטיבציה גבוהה של לוחמים החדורים בפטריוטיזם לצד היותם מקצועיים ומתוגמלים כלכלית בצורה משתלמת. דילמה זה אינו מתקיים גם במדינות אחרות בעולם. לדוגמה, סינגפור, שגם היא מחייבת את אזרחיה להתגייס לצבא, אך שם כל אדם שללא סיבה חוקית מבריז מהגיוס שלו, צפוי לקבל קנס של $10,000 סינגפורי. בנוסף לכך, קיים גם חוק גיוס חובה בדנמרק, אך שם לכל אדם המועמד לגיוס הספר נכנס להגרלה, וכך המועמד יודע אם חובה עליו להתגייס. Created using Powtoon.